אוקיי, שלום. קוראים לי עמית והיום אני אראה לכם כמה טוויקים מסידיה. בשביל זה אתם צריכים אייפון או אייפוד או אייפד פרוץ. אוקיי, אתם נכנסים להגדרות. אוקיי, הטוויק הראשון הוא ברל. הנה ככה הוא נראה. זה ממש מגניב. נגיד אני לוחצת על אחד. ואז תראו, זה מגלגל, זה עושה את האפליקציות, מעביר הדפים ככה בצורה ממש מעניינת ומצחיקה ומעניינת וטובה. יש פה מלא אפשרויות, נגיד כמו כזה, מגלגל את זה בגל כזה. ממש כיפי וטוב. אוקיי, את הסורסים אני אתן לכם בסוף בתיעודים. אוקיי, הטוויק הבא הוא מאסקס. שזה אפשר לשנות את הצורה של האפליקציות. למשל, נגיד אני רוצה את הצורה העגולה הזאת, עיגול. נחכה כמה שניות. והנה, כל האפליקציות עגולות. גם פה למטה. הכל עגול, יפה. ויש פה גם, בוא נגיד, אפשר גם, יש פה גם כף יד. הנה, כל הצורות הפכו לי כף יד. זה ממש מגניב. הנה גם בתוך התיקייה. אוקיי, הטוויק הבא הוא Move Lock Screen to Unlock. שזה אפשר במסך נעילה. הנה, הגעת במסך נעילה. לעשות גליץ' הצידה, וזה מביא לך את זה ישר בלי להגליץ' לסלייד. הטוויק הבא הוא זה. I feel. שזה אפשר לשנות את כל השמות. אני יכולה לשנות גם פה את הסלייד. הנה שיניתי פה את השם, הסלייד, ואני יכולה גם לחץ את הכפתור של הכיבוי. זה נותן לך גם שיניתי את השמות פה, ואפשר גם לשנות כל מיני דברים. אוקיי, זהו. זה כל הטוויקים. תודה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא.